פרס ירושלים לשנת תשע"ח לבניית ההתיישבות מוענק בזאת לחברת שג ולבל. יעלו ויבואו חברי הנהלת קבוצת בשבע. השר אורי אריאל, שר החקלאות ופיתוח הכפר, מוזמן לעמוד איתנו. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את מנהלי החברה, זאב ולבל אורביץ וצבי אייכל. סרט בבקשה. הכל התחיל לפני בערך 33 שנה. החלטנו להקים חברה שעושה שיפוצים, החזקה וגינון, ומכאן השם שין א' ג' ולבל, בנייה ופיתוח בעם. עם השנים החברה התפתחה, וברוך השם, הפכה לחברה מובילה, בעיקר בביצוע של בניית שכונות ביהודה ושומרון, כאשר שכונת הדגל שלנו מצפה בראשית שבמצפה יריחו, שכונה ששלב א' שלה הוא 93 יחידות דיור, וברוך השם, היום השכונה בשיא הפריחה שלה. בימים אלה אנחנו עסוקים בתכנון ובאישורים של ארבע שכונות חדשות ביישובים ביהודה ושומרון וגם בגוש עציון. החזון שלנו לבנות את ארץ ישראל מתוך אהבת ישראל ועל פי תורת ישראל, ולהגיע לכל יהודי ויהודי שיוכל לגור בישע. על התמדה רבת שנים בפיתוח היישובים ברחבי יהודה ושומרון באמצעות בנייה ברמה גבוהה המותאמת להווי היישובי בכל אתר ואתר. החברה פועלת ובונה מתוך תחושת שליחות ומעלה על נס את בניין הארץ ואת הבנייה היהודית בכל רחבי יהודה ושומרון. בבקשה. ברשותכם, שני משפטים לבלבל ומשפחתו ולחברתו. תראו, יש קבלנים, יש יזמים, ברוך שם יש שהפכה להיות מקום שרוצים לבנות בו כלכלית ברוב המקומות. זה לא תמיד היה ככה, היה אינטפאדה והיו ימים קשים, אנחנו מתרגלים מהר לטוב. שלא ידענו מה לעשות ומי יבנה, תמיד הייתה כתובת, ולבל. הולכים לבלבל, יושבים, שוברים את הראש קצת ככה וקצת ככה, ובלבל בפנים, זה ברור. עכשיו רק השאלה באיזה קצב ואיך הוא יבנה וכולי, ובעיקר כמה הוא ימכור. עכשיו אני כהן, אני בבא, כהן גדול, 1.90 מטר, אז יש הזדמנות לברך לך בברכת כהן, ולאחל לך שתרוויח המון כדי שתוכל לתרום לכל הישיבות, כל התלמודי תורה שאתה מחזיק, ואני לא יודע מה עוד, ושיהיה בהצלחה. אחריך.